שלום חברים, בוקר טוב. שלום ליאת. שלום לרב בני. אנחנו ממשיכים במסע שלנו בפרקי תהילים. אנחנו עדיין בתוך מזמורי אסף. היום נדבר על הטווח שבין מזמור פ' למזמור פ' ד'. ורק נגיד אולי כבר בהתחלה, שאם הרגשנו במזמורי תהילים הקודמים איזשהו סוג של נטייה, לפחות אני, מזמורים מאוד אישיים שמדברים על מצוקת היחיד, מצוקת דוד המלך, מצוקת האדם היחיד, למזמורים האלה ברובם אפשר לקרוא סוג של מזמורים של מצוקה לאומית, הייתי אומרת. אלו מזמורים שמדברים על עם ישראל, יש פה אירועים משמעותיים מאוד בתולדות עם ישראל, אתם תראו דרך הקריאה, מצוקות שאליהן נקלע העם, כעם. אז באמת ירצה לפתוח, הרב בני. קודם כל, כל כך מזדהה עם מה שאת אומרת, עם השמעת הקול הזה, אני כל הזמן רואה מול העיניים שלי את אסף המשורר. את יודעת, יש תמיד את ה... אומרים, את מי היית רוצה לפגוש, את מי היית רוצה, והוא נורא מעניין אותי. הוא יש בו מצד אחד, דיברנו על זה בשבוע שעבר, שהוא אדם נורא נורא מאמין, זוכר את הפסוק הזה שאומר, אני עמך תמיד, כזה, מי לי בשמיים, מין... משהו נורא נורא כזה דבק בה, ברוחני, באלוהי, ומצד שני, אתה, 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 הוא כאילו, יש לו איזו עוצמה שהוא לא מפחד להגיד בפנים דברים ש... מי מדבר ככה לאלוהים? ואני נורא אוהב אותו בגלל זה. עכשיו, הפרק שאני רוצה לפתוח הוא פרק פ', ואני אגיד כבר, אני, גילוי נאות שאני, יש לי חיבה עמוקה יתרה למזמור הזה, כי הוא בעיניי סוג של הדהוד מענה שהמשורר אסף מנהל דיאלוג עם הנביא ישעיהו. אבל בשביל זה, זה כמו כתב חידה לכולכם, אז אני אומר, אנחנו נשמע את מזמור פ', ואתם צריכים לנסות להגיד לאיזה מנבואות ישעיהו מהדהד המשורר אסף. זה התרגיל. שווה תרגיל כזה. אז יאללה, אז בואו, אנחנו נבקש מעומר, נכון? שיהיה הקריין שלנו. עומר, אתה מוכן? יאללה. שלוש, ארבע, שלוש, ארבע, תשמעו קטע. רגע. תהילים, פרק פ'. למנצח אל שושנים, עדות לאסף מזמור. רואה ישראל, האזינה, נוהג כצאן יוסף, יושב הקרובים הופיע. לפני אפרים ובנימין ומנשה, עוררה את גבורתך, ולך לישועת לנו. אלוהים השיבנו, והאר פניך וניוושע. אדוני אלוהים צבאות, עד מתי אשנת בתפילת עמך? האכלתם לחם דמעה, ותשכמו בדמעות שליש. תשימנו מדון לשכננו, ואויבינו ילעגו למו. אלוהים צבאות, השיבנו, והאר פניך וניוושע. גפן ממצרים תסיע, תגרש גויים ותתעאה. פינית לפניה, ותשרש שורשיה, ותמלא ארץ. כסו הרים צילה, וענפיה ארזי אל. תשלח כציריה עד ים, ואל נהר יונקותיה. למה פרצת גדריה, וערוה כל עוברי דרך? יחרסמנה חזיר מיער, וזיז שדי יראנה. אלוהים צבאות, שוב נא, הבט משמיים וראה, ופקוד גפן זאת. וחנה אשר נטעה ימיניך, ועל בן אימצת לך. שרופה ואש כסוכה, מגערת פניך יובדו. תהי ידך על איש ימיניך, על בן אדם אימצת לך. ולא נסוג ממכה, תחיינו, ובשמך נקרא. אדוני אלוהים צבאות, השיבנו, האר פניך וניוושע.
טוב, זה מה, נגיד, מזמור לא ארוך מדי, לא קצר מדי, אבל אני רוצה רגע להיות המורה לספרות. אוקיי. בסדר? המורה בני. המורה בני, חלומי, חלומי להיות. את יודעת שכשהייתי בתיכון, אז למדתי בישיבה, ולקחו, אני לא מפסיק לכעוס עליהם, הם לקחו את, הרי כל בית ספר מקבל שעות מקצוע, אז הם לקחו את שעות המקצוע של ספרות, ולימדו בהם מחשבת ישראל. כלומר, תגבור למחשבת ישראל, שזה כאילו ספרות. ולא למדנו ספרות. ואני עד היום, איך לקחתם לי את זה? זהו, אז עכשיו, אז הנה המורה לספרות. אני רוצה שנשים לב במזמור, המורה לספרות קוראת לזה פזמון מתפתח. הרבה פעמים אנחנו אומרים פזמון, זה סטטי. אבל שיר יותר משוכלל, המשורר מפתח גם את הפזמון עצמו. כל פעם עושה לו איזה טוויסט קטן. ואם אני נכנס עכשיו למזמור שלנו, למזמור פי, אז אני רוצה להראות לכם את הפזמון המתפתח שלו. בסדר? זה מתחיל, התחלת המזמור, אולי נגיד משהו על זר השושנים הזה, לנצח אל שושנים עדות לאסף. אז המזמון מתחיל פסוק ד', הפזמון, הקצר הראשון, אתם יכולים לספור את המילים, אלוהים, השיבנו, והאר פניך ונבשע. זהו, פזמון. ואז אני מדלג לפסוק ח'. אלוהים, צבאות, השיבנו, והאר פניך ונבשע. הוא שתל את המילה אלוהים צבאות, הוא הוסיף לה פזמון. ואז אני הולך לסוף המזמור, ממש ממש לסוף, אדוני, אלוהים צבאות, השיבנו, האר פניך ונבשע. שזה אומר שהגרעין של הפזמון זה שם ההוויה, או שם אלוהים, או שם צבאות, שם, השיבנו, האר פניך ונבשע. זה בעצם, המוקד זה כמו יאר השם פניו אליך. אבל הוא משחק כל פעם עם השם. פעם הוא קורא לו אלוהים, אחרי זה הוא קורא לו אלוהים צבאות, ואחרי זה אדוני אלוהים צבאות. זה אומר משהו בקשר ביני לבינו, משהו משתנה, משהו מתפתח. וזה אסף, אסף שכל השירה שלו מתוחה בקשרים האלה של אתה ואני, אתה והוא. נכון, דיברנו על זה בשבוע שעבר. עכשיו כאן זה מדהים. כאן זה ממש, הפזמון מוביל אותנו מהרחוק אל האינטימי. זה הסיפור. אז עכשיו קודם כל על מה הוא מדבר. זה כאילו, עכשיו אני עוזב רגע את המורה לספרות. אומר, על מה אתה מדבר? הוא מדבר, הוא מספר לנו סיפור. הוא אומר, אני רוצה, רואה ישראל. אני פונה אליך, אתה הרואה. עכשיו, אני המשורר, ואתה הרואה. אני רוצה שתאזין לי. אתה נוהג כצאן את מי? את יוסף. יושב הכרובים, הופיע. לפני אפרים ובנימין ומנשה, שימי לב שזה צאן יוסף. לא יהודה, יוסף. זאת אומרת, השבטים של הצפון. ואז הוא מדבר על אפרים ובנימין ומנשה, זה בני יוסף, בני רחל. עוררה את גבורתך ולך לישועתה לנו. ואז ישר הוא אומר, זהו, אלוהים השיבנו, האר פניך ונבשע. ואז הוא פונה, עם, ממש מה שנקרא, עם כל החבילה. אדוני אלוהים צבאות, עד מתי אשנת בתפילת עמך? האכלתם לחם דמעה, ותשכמו בדמעות שליש. אגב, כאן נולד הביטוי הזה, דמעות שליש. תסימנו מדון לשכננו, אויבינו ילגו לעמו. ואז החלק השני של האלוהים, צבאות, השיבנו ואר פניך ונבשע. אז הוא ממשיך את הסיפור. וכאן הוא מגיע ממש אל ה... ממש אל ה... אתה יודע, כמו בפירמידה, הוא מגיע אל החלק השלישי. גפן ממצרים תסיע, תגרש גויים ותתאה, פינית לפניה, ותשרה שורשיה, ותמלא ארץ. כסו ערים צילה, וענפיה ארזי אל, תשלח קציריה עד ים ואל נהר יונקותיה. שבמילים הכי הכי פשוטות, מה הוא מספר לי? הוא מספר לי שהיו היה פעם גפן, היו הייתה,
פעם גפן, והיא גרה בחממה. היא גרה בחממה והיה לה טוב. ופתאום בא הגנן, והוא לוקח את הגפן, ועוקר אותה מהחממה, ומסיע אותה למקום אחר, ונוטע אותה. נוטע אותה באיפה שהגנן מחליט. ומתחיל, הגפן מתחילה להשריש, ומשולחת שורשיה, ויונקותיה, ועליה, וענפיה, ותמלא ארץ. הגפן מצליחה להיקלט מחוץ לחממה, במקום שהגנן נטע אותה מחדש. והכל נראה טוב עד ש... למה פרצת גדריה? וארוע כל עוברי דרך. יכרסמנה חזיר מיער, זיז שדה יראנה. אלוהים, צבאות, שוב נא. הבט משמיים וראה ופקוד גפן זאת, וחנה אשר נטעה ימיניך, ועל בן אימצת לך. מה הוא בעצם אומר פה? במילים הכי פשוטות שהוא אומר, למה פרצת גדריה וארוע כל עוברי דרך? אתה לקחת את הגפן, אתה נתת את הגפן, הגפן עשתה מה שהיא עשתה, ופתאום, פתאום נוטשים אותה. פרצת גדריה, ארוע כל עוברי דרך, יכרסמנה חזיר, הגפן מופקרת. מה עובר עליך? אלוהים צבאות, שוב נא, שוב נא, זה כמו אלוהים תחזור בתשובה. אלוהים צבאות שוב נא, ופקוד גפן זו. כלומר, זה שלך? אתה לא יכול, אתה לא יכול, אין לך לגיטימציה להפקיר. אז הוא אומר יותר מזה, ופקוד גפן זאת, וחנה אשר נטעה ימיניך, ועל בן אימצת לך. עכשיו, סליחה שאני מדבר יותר מדי, זה ככה, זה מציף אותי, אז אני אגיד, נגיד, היה נביא, נביא כשאנחנו למדנו אותו יחד ליד, מגדולי המשוררים שהיו לנו, ישעיהו בן אמוץ. באמת, אני לא יודע אם זה יפה לתת דרגות לנביאים, אבל ישעיהו הוא מלשים את המילים בעברית יותר מכולם. ואחת הנבואות שפעם פעם בעבר היו נבואות נלמדות בבתי ספר, כבר מזמן שכחו את זה, זה הנבואה שנקראת משל הכרם. השיר ענה לידידי, שירה דודי לחרמו, כרם היה לידידי בקרן בן שמן, ויעזקהו ויסקלהו, ויתאהו שורק, ויקב לעשות ענבים, ויעש באושים. ואז בעל הכרם מתפוצץ מעצבנות, כי הגפן לא הניבה פרי אלא באושים. אז מה הוא אומר? אני הולך ממש, עם כל הכעס אני הולך על הגפן. הוא אומר ככה, ואתה הודיע נא אתכם, זה ישעיהו, הודיע נא אתכם את אשר אני עושה לחרמי. הסר מסוכתו והיה לבאר, פרוץ גדרו והיה למרמס, והשיטהו בתל לא יזמר ולא יעדר, ועלה שמיר ושייט, עלי אבי מצווה מאמתיר עליו מטר. כי חרם אדוני צבאות בית ישראל, איש יהודה נטע שעשועיו, ויקב למשפט והנה מספח, לצדקה והנה צעקה. מה אומר בעצם ישעיהו? בעל הכרם, דודי, בא וקורע את משוכת הכרם, פורץ את הגדר, וארוע כל עוברי דרך. אין, הוא מפקיר השיטהו בתא. שום דבר. הפקר ושיאכלו אותו. עד שהוא ייגמר. הכרם מתחסלת על ידי חמת הזעם של בעל הכרם. ואז מגיע סף המשורר, ואומר, אלוהים, צבאות, השתגעת? זה הכרם שלך? אני נתתי את עצמי? אתה עקרת אותי ממצרים, אתה הבאת אותי, אתה שתלת אותי, עכשיו אתה פורץ את גדריה? אלוהים, צבאות, שוב נא. הבט משמיים וראה ופקוד גפן זו. אז הוא אומר יותר מזה, וחנה אשר נטעה ימיניך. יש לי נכדה בשם קנה. מה יש לך? נכדה בשם קנה. עכשיו, זה מכאן. המילה קנה היא מילה מאוד מאוד מדויקת בעברית.
כי בעץ פרי, בעיקר בעצים קשים יותר, יש שני חלקים מורכבים. יש קנה ויש רוכב. הקנה זה ההשתרשות באדמה, והרוכב זה החלק שמביא את הפרי. זה שני חלקים בכל ההרכבות. הקנה היא לעולם תהיה החלק שמשתרש בקרקע. כשיחזקאל הנביא מדבר על הרכבת האילנות, אז הוא אומר יהודה ויוסף, יוסף יהיה הקנה ויהודה יהיה הרוכב. קנה זה החלק שמשתרש. ולכן הנבואה הזאת של יחזקאל, והנבואה הזאת של ישעיהו, שמדברים על העקירה, מגיע הסף, מותר להגיד העקור, הסף שנעקר מהאדמה. כלומר, אנחנו הקור. יודעים שהשיר הזה כבר נכתב אחרי הגלות. כמעט בטוח. כנראה. הוא אומר, אלוהים, אלוהים, מה עובר עליך? את זוכר איך הוא מתחיל הוא אומר, אתה רואה, אתה נוטע, איך אתה רוצה שאני אקרא לך? אלוהים צבאות. אומר, שוב נא. שוב, זה כמו משה רבנו. משה רבנו אומר, שוב מחרון אפיך, וינחם על הרע. זה אומר, והוא אומר, מי אתה רוצה שיקח אחריות? אז אתה בא, מה הטענה של ישעיהו? ויקב לעשות ענבים, ויעס באושים. מה עונה לו אסף? קנה אשר נטעה ימיניך. מי מדבר על הפירות? אני מדבר על הקנה. אני מדבר על הקנה הזאת שמשתרשת בקרקע. אני כל פעם דומע כשאני חושב על הדבר הזה של כל היום חושבים פירות, פירות, פירות. אבל לפני הפירות יש נטיעות. ואסף פה צועק צעקה כל כך עמוקה. הוא אומר, ועל בן אימצת לך. יכול להיות שהילד עושה לך את המוות. אז מה? אז אתה זורק אותו לרחוב? אתה סוגר לו את השער? איזה מין הורה מתנהג ככה? שהוא אומר, די, לא מתאים לי, ויקב לעשות ענבים, הילד לא הצליח לי. מה זה הילד לא הצליח לך? זה שלך. בן אימצת לך. אז הוא מסיים את המזמור המדהים הזה, והוא אומר, זה לא מספיק, הוא אומר על בן אימץ לך, שרופה באש, כסוחה, מגערת פניך יובדו, תהי ידך על איש ימיניך, על בן אדם אימצת לך. אז הוא אומר את הסוף, ולא נסוג ממך. תחיינו ובשמך נקרא. כאילו, אם אני הייתי מעז, הייתי אומר, שהוא אומר לאלוהים, אני נותן לך הזדמנות שנייה. אם אתה תחיינו, אנחנו נמשיך לקרוא בשמך, למרות מה שעשית לנו. ואז הוא מסיים עם המילה האינטימית הזאת, אדוני, אלוהים, צבאות, השיבנו, האר פניך ונבשר. הוא קורא לו בשם ההוויה. קודם הוא קרא לו אלוהים, אחרי זה הוא קרא לו אלוהים צבאות. ובסוף בסוף הוא אומר, אדוני אלוהים צבאות. אתה שלי, אני לא מוותר עליך, אל תוותר עליי. זה שיר, דיברנו על האינטימיות של אסף, זה מהפסגות שלו. כן. אני רוצה רגע, תוך כדי שאתה מדבר על יוסף, והזכרת את קודם כל זה באמת מזמור יפהפה ומקסים, הוא נקרא ככה בנשימה, כמו שאתה אומר, כמו שיר מזמור, ממש ככה, כשדיברת על הנבואה ביחזקאל, שאומר שיוסף הוא הקנה ויהודה הוא הרוכב, אז זה מרפרף לזה שכשפה מדברים על קנה, באמת מדברים על יוסף. על יוסף. מדברים על בניה של רחל, בנימין ויוסף, ולאחר מכן יוסף מתפצל לאפרים ומנשה, שהם שני הילדים שלו, ושוב הוא באמת מתייחס ליוסף, שנזכיר שהיה, יותר משהוא היה אדם רוחני, הוא גם היה איש הכלכלה הגדול של מצרים, כלומר הוא ידוע ביכולת שלו להשתרש באדמה, להתעסק בנושאים כלכליים ובכוח כלכלי. אני תוהה אם יש גם איזושהי משמעות היסטורית לעובדה שהמזמור הזה מיוחס דווקא, כמו שאמרת, לשבטים הצפוניים. זה נורא מעניין, זו שאלה. כי אצל ישעיהו, זה כרם היה לידידי בבן שמן, ופה זה השבטים הצפוניים. וקודם כל, זה נורא מעניין, זה די ברור שהוא בכוונה מכוון את כל המילים לקנה וליוסף. עד שהרב קוק הספיד את הרצל, בתרס"ד, 1904, עכשיו אנחנו ככה תמוז, נכון? עוד מעט אנחנו ביום הרצל,
והוא אומר לו, אתה משיח בן יוסף, אתה הקנה. זה מדהים, מדהים לראות רב חרדי שאומר להרצל, אתה יכול להיות כופר בתורה ורחוק מהיהדות האקטיבית, אבל אתה יהודי לאומי, ומהבחינה הזאת אתה קנה, אתה יוסף. אתה זה ואף אחד לא שמשתרף היה... בקרק. טוב, אחר כך כבר ניהו לסיפור הזה פרשנויות מרחיקות את לכת, זוכרת לגבי חמורו שאת של אליה? משיח עם ספי רחלבסקי, אבל זה, בואו, זה. יהיה לנו קל יותר להתמקד בקנה, כי בעצם ברגע שעוקרים את הקנה מהאדמה, באמת יש גלות. נכון, זה כמו מאוד. פרח עם, זה כמו פרח עם בצל או עם קאות, אתה יכול לכרות את הגבעולים ואת הפרחים, אבל הפקעת בשנה הבאה תצמיח בעזרת השם עוד פרח. פה, אם שתלת את הפקעת או את הקנה, באמת יש סוג של קריאה מהמולדת. זה מדהים שהוא, זה הדימוי, הדימוי, ואני כל הזמן חושב, כאילו, אתה חושב על המושג הזה של עם, עם משתרש. את יודעת, אני השבוע מטולטל מאוד מההודעה הרשמית שאלכס דנציג, אני לא יודע, נרצח, נהרג, יש משחקי מילים, מה קרה לו? מה קרה לו שם בתוך שבי החמאס? זה ברור שהוא לא חי. איך הוא סיים את חייו? אנחנו יודעים שבמשך תקופה הוא היה חי יחד עם חטופים אחרים, ומתארים, אלה שחזרו, מתארים איזה אנרגיות של שמחה הוא הפיח בהם, כשהוא לימד, הוא עשה כל מיני הרצאות מצחיקות, כל מיני, נתן להם רוח. ווואו, פתאום אתה, זה רשמי שהוא לא חי, כאילו, לא יודע איך הוא סיים את חייו. ואתה הכרת אבל... אותו. הכרתי אותו טוב, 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 ואני באמת ככה חושב על האיש הזה שעלה מפולין ונטע את עצמו בניר עוז. הוא היה איש, הוא תמיד הלך יחף. תמיד, הוא רצה להרגיש את האדמה. היה באמת איש מלא שמיים ורגליים מאוד מאוד באדמה. ואני חושב על המושג הזה של עם נטוע, עם נטוע. את מכירה את זה מהמשפחה שלך. אפשר להתווכח על השמיים כאלה או שמיים אחרים, אבל אם אתה לא מחובר לאדמה במובן הכי טבעי שלה, זאת אומרת, זאת האדמה שלי, אתה יכול ככה לפורר את הרגבים ולהרגיש את הרטיבות של האדמה ולהגיד, יבש, לך, אתה מכיר אותה, אתה נושם אותה. זה המשמעות של עם נטוע, והקנה הזאת, כאילו, אסף אומר, עזוב אותי עכשיו מהפירות. כאילו, עזוב, בוא נדבר על החלק הזה, על החלק הכי עמוק. אנחנו קשורים לפה או לא קשורים לפה? וזה ייקח לנו עוד זמן, אני יודע. זה ייקח לנו עוד זמן, והלוואי, הלוואי, שאנחנו כל כך מטולטלים, שנפסיק להיות מטולטלים. זו הצעקה הכי גדולה של אומר, ופקוד גפן זאת, קנה שנתיים מנך, עדיין, כאילו... יש, זהו. לא, צריך פה להגיד בזמן הזה שהשיעור הזה מוקלט, כאילו, צריך להגיד את זה, שוב, בגלל נסיעתי לחו"ל. אנחנו לא יודעים. כן, בשבוע הבא אנחנו, זו תקופה כזו של חופשים, אנחנו לא רוצים להפסיק את הלימוד, אבל בשבוע הבא אנחנו כבר חוזרים ונהיה איתכם לגמרי במפגש ישיר. ואולי, בדיוק בשורת הטענות האלה, זה מאוד מעניין לעבור משורת הטענות כלפי אלוהים, כמו שאתה אומר, במזמור פ', לעבור למזמור פ' א', שאנחנו שומעים בו במידה רבה את תשובתו של אלוהים. והאמת שאני חייבת להגיד שאני די מבינה את תשובתו של אלוהים, ומעניין שזה ככל הנראה אותו אסף. אותו אסף שהביא את התלונות הגדולות כלפי אלוהים, עכשיו ממש נכנס לאלוהים ומדבר דרך קולו של אלוהים, ומסביר בעצם מה קרה. מסביר, אלוהים מסביר לעמו מדוע הוא נאלץ לעקור אותם ממולדתם. אז וזה אולי... אותו יוסף, אותו יוסף. כן. זה ממש נורא נשמע. מעניין. כן, אולי אז נשמע נקשיב. ממש, תוכלו לראות ממש איך הוא עונה בעצם, איך אסף עונה לאסף הפעם בנעליו של אלוהים. ממש. ראינו כבר, את זוכרת, בעין ג' ועין ד', שהחלוקה הזאת, זה אסופה. זה אסופת שירי אסף, והם בנויים בצמדים כאלה. אז גם פה, פ' ופ' א', זה ברור שזה צמד. אז כן, אז בואי נקשיב. בואי נקשיב לפ' א', ננסה רגע. תנו לנו, פ' א', בבקשה.
רגע, צריך לפתוח את זה במקום. אני קפצתי לישעיהו. עשיתי ביקור פתע בישעיהו. טוב, אתה אז אוהב אותו עכשיו, מאוד. יש גם לך אותו. חיבה יתרה לישעיהו, שמתי לב. כי הוא באמת, כן, מה אני יכול לתת ציונים? נו, נו באמת. גם לי יש גבולות. יאללה. אז עכשיו אנחנו בתהילים פ"א, ומבקשים מעומר שיהיה נחמד. תהילים פרק פ"א. למנצח על הגיתית לאסף, הרנינו לאלוהים עוזנו, הריעו לאלוהי יעקב. שאו זמרה ותנו תוף, כינור נעים עם נבל. תקעו בחודש שופר, בכסה ליום חגנו, כי חוק לישראל הוא משפט לאלוהי יעקב. עדות בי הוסף סמו, בצאתו על ארץ מצרים, שפת לא ידעתי אשמה. הסירותי מסבל שכמו, כפיו מדוד תעבורנה. בצרה קראת ואחלצקה, אענך בסתר רעם, אבחונך על מי מריבה סלע. שמע עמי ואעידה בך, ישראל, אם תשמע לי. לא יהיה בך אל זר, ולא תשתחווה לאל נכר. אנוכי אדוני אלוהיך, המעלך מארץ מצרים, הרחב פיך ואמלאהו. ולא שמע עמי לקולי, וישראל לא אהבה לי. ואשלחהו בשרירות ליבם, ילכו במועצותיהם. לו עמי שומע לי, ישראל בדרכי יהלכו, כמעט אויביהם אכניע, ועל צריהם אשיב ידי. משנאי אדוני יכחשו לו, ויהי איתם לעולם. ויאכילהו מחלב חיטה, ומצור דבש אשביעך. יודעת שזה מזמור שיש לנו בסידור התפילה, בכל יום ויום מימות השבוע, שיר של יום, שהיו הלוויים אומרים בבית המקדש. ואת מזמור פי א' נוהגים להגיד כל יום חמישי. אז אלה שהתפילה שגורה לשונם, בדרך כלל יודעים את המזמור הזה בעל פה, אבל הוא לא נמצא בהקשר, הוא לא נמצא בדיאלוג עם פי למשל. הוא כאילו יום חמישי, את אומרת לי, הרחב פיך ומלאו, אני כבר חושב על שבת. ישיב הבוחר, ככה זה כשאתה ישב, ישיב הבוחר. אבל זה מאוד מאוד יפה המשחק, זה כאילו פתאום אסף, אני יכולה לדמיין אותו למשל מופיע לפני עם, שבא ואומר, איך נטשו אותנו, איך עזבו אותנו, ואז הוא מספר להם סיפור. הוא מביא את קולם במזמור פי, והוא מביא את תשובת האלוהים במזמור פי א', ופתאום הוא מביא להם איזושהי תמונה הרבה יותר רחבה מהתמונה הפנימית שהם חשו. ואגב, מה שקורה פה בפי א', זה קיים לאורך כל הנביאים. זה קיים במשפט וצדקה אצל ישעיהו ואצל הנביאים הקודמים, שבעצם מה אומרים לנו פה? ולצערי זה גם קיים היום. רק תהיו עם טוב יותר. תהיו עם ראוי יותר, תהיו עם מוסרי, אני לא מבקש מכם קורבנות, ולא, תהיו עם מוסרי ותשמרו על הארץ שלכם. לא תהיה עם מוסרי, לא תשמרו על הארץ שלכם. אני הזדעקתי, אני רוצה להגיד לך הרב בני, שבין כל הדברים האיומים שקורים עכשיו, וקורים גם הרבה דברים טובים, היה לי מאוד קשה לראות את הסרטונים של רעולי הפנים שהיכו פעילי שלום, והיכו פלסטינים, וזה ישר לקח אותי לישעיהו. כי אמרתי לעצמי, זו תופעה שמתרחבת, שסופה, אני לא רוצה לנחש אותו. זה לא העם שאנחנו אמורים להיות, העם האלים הזה שבא ומכה בפלסטינים, חובט בגבר ובאישה מבוגרת בביתם, או חובט בפעילי שלום. זה המקומות שאנחנו, אסור לנו להיות בהם. וזו בעצם קריאת הנביאים, וזו תשובת האלוהים. יש פה תבנית מאוד מאוד ברורה, מה אנחנו צריכים להיות כדי לשמור על הארץ הזאת. זה כבר הרבה למעלה מ-8200, וזה הרבה למעלה מפקדי הצבא בליל 6 באוקטובר, לדעתי. את יודעת, זה פרק, כאילו אני אומר פרק, זה מענה שירי
שהיא באמת כתובה כאילו בשפה נבואית. זה דבר נורא חריג, שהוא מדבר ממבטו של האלוהים ולא ממבטו. אני תמיד חושב על תהילים בתור המענה של האדם אל הנביאים. כאילו הנביא מדבר בשם השם, והתהילים, המשורי תהילים, מדברים בשם האדם. זה כאילו מלמטה ומלמעלה. ועכשיו, במזמור שלנו, אז בהתחלה אומרים, הריעו לאלוהים, שאו זמרה, טו-טו-טו, נכון, נכון. ואז פתאום הוא אומר, רגע, שמע מי ועידה. נכון? כאילו, הוא חוזר לדבר מלמעלה למטה. מראה, התבלבלת. זה לא התפקיד שלך. התפקיד שלך זה הפוך. התפקיד שלך זה לדבר אותנו, לא אותו. אבל כנראה אי אפשר את פי בלי פי א'. זה נדמה לי הפואנטה של של הסיפור הזה, שהוא אומר, תשימו לב, נכון? זה מה שהוא אומר, תשימו לב. תשימו לב מה קורה פה. עכשיו, מה באמת קורה, הוא אומר? הוא אומר, אני באמת הוצאתי אותך ממצרים. הרי מה הייתה הטענה שטענו בפרק פ'? אתה הרואה, נכון? רואה ישראל האזינה, נוהה כצאן יוסף, אתה נפלת עלינו במצרים, עקרת אותנו ונשאת אותנו, ועכשיו מה? ועכשיו אתה הפקרת אותנו. זאת אומרת, אני הפקרתי אתכם? הוא אומר, הוא כאילו חוזר אל כל... קוראים לזה קריאה נרטיבית, נכון? ככה קוראים לזה היום. אני מספר, פרק פ' אסף מספר את הנרטיב של העם או של הגפן, הגפן הנטושה, ואז הוא בא בפ' אותו אסף, הוא בא בפ' א', הוא אומר, רגע, יש נרטיב אחר. יש נרטיב של הגנן או של הרועה, שאומר, מה הוא חווה? מנקודת ראותו של האחר. נכון, האחר האלוהי בהקשר הזה. וזה די מדהים. די מדהים כשאסף לוקח לעצמו את התפקיד הכפול. דיברנו על זה, נכון, שהוא מרגיש דבוק באלוהים, והוא מדבר איתו בנוכח. אז עכשיו הוא עומד מול העם, הוא אומר, אני שומע אתכם ואני שומע גם אותו. שלא, זה משורר ענק. משורר ענק. לא תכננו, אבל אני חושבת שחייבים, אולי כדי לחזק עוד יותר את הנרטיב הזה של בעצם מהי התביעה האלוהית לנו כעם, כדי שיהיה לנו לגיטימציה לאחוז פה בפיסת האדמה הזו. אז בלי לדבר יותר מדי, רק אולי מהר מהר, אני אקרא ברשותך הרב בני את מזמור פ"ב, כי לדעתי הוא ממש המשך, הוא מפרט נכון. את אותו... הוא מפרט את אותו סוג של מוסריות שאנחנו מדברים עליו. שימו לב, מזמור לאסף, אלוהים ניצב בעדת אל, בקרב אלוהים ישפוט. עד מתי תשפטו עוול, ופני רשעים תישאו סלע? תשימו לב על מה שמים פה את הדגש בחברה מתוקנת. שפטו דל ויתום, עני ורש הצדיקו. פלטו דל ואביון, מיד רשעים הצילו. לא ידעו ולא יבינו, בחשיכה התהלכו, ימותו כל מוסדי ארץ. אני אמרתי, אלוהים אתם, ובני עליון כולכם. אכן, כאדם תמותו, וכאחד השרים תיפולו. קומו אלוהים, שופטה הארץ, כי אתה תנחל בכל הגויים. אני רוצה יותר להתמקד בחלק הראשון, החלק השני הוא מאוד מאוד מורכב, אבל בעצם אומרים לנו שוב ושוב, וזה שוב ישעיהו. צדקה ומשפט, צדקה ומשפט, זה חוזר שוב ושוב. ואין לנו הרבה זמן, אז כבר נקפוץ לפי ג' לא, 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 כדי יש, יש, אני אומר, לא, לא, אני לא, קודם כל אוקיי. רוצה להגיד לך תודה שאת לא מוותרת על פי ב', שזה שיר קצר, אבל גם הוא נמצא במסגרת שיר של יום ששרים הלווים בבית המקדש, בתור יום שלישי, כל יום שלישי. יום הצדק. ותראי את המילה אלוהים. מי זה אלוהים? נכון? הוא פותח ואומר, אלוהים ניצב בעדת אל. בקרב אלוהים ישפוט. מה זה? זה אניגמטי לגמרי. נכון? מי זה האלוהים? מסתבר שהוא משחק פה עם הכינוי של השופטים שהוא קורא להם אלוהים. זה לא המצאה של אסף. כלומר, מערכת המשפט יושבת על כיסא הדין, יושב שופט, על איזה תקן הוא יושב, הוא צריך למלא את מקומו של האלוהים, אלוהי הצדק. והמערכת נדרשת להיות במיטבה. זאת אומרת, אם מערכת המשפט לוקחת את עצמה בתפקיד של גילוי האמת,
אז הם ממלאים את תפקיד האלוהים על פני הארץ. אני, אלוהים ניצב בעדת אל, זאת אומרת, יושב השופט ורואה איך שופטים הדיינים. בקרב אלוהים ישפוט. זאת אומרת, זה כאילו אלוהים נמצא שם, ואז מה קורה בהמשך? אני אמרתי, אומר, אלוהים אתם, ובני עליון כולכם. אכן כאדם תמותון, כאחד השרים תיפולו. מה, אתם הפכתם את עצמכם ממי שצריך להיות בנוכחות האל, הפכתם את עצמכם לבני עליון כולכם. כאילו, אתם אלוהים. אתם השתגעתם לגמרי. אתם לא מבינים שיש לכם מעל מישהו יותר גבוה? כמה פעמים שמעתי את השופט אליקים רובינשטיין אומר שהוא לא מוכן, האוזניים שלו לא מסוגלות לשמוע שאומרים שופט העליון. הוא אומר, אני לא שופט עליון, אני שופט בבית המשפט העליון. אומרים, שופטי העליון. נכון? כאילו מקצרים את המילה בית המשפט העליון. הוא אומר, זה מה שיכול לקרות לנו, שאנחנו יכולים לחשוב שאנחנו שופט עליון. זה לא, זה טענה שמשמיעים כלפי מערכת המשפט, משמיעים הרבה פעמים כלפי הפרקליטות. אבל בדיוק את זה, בדיוק את זה. והוא אומר להם, אכן כאדם תמותון, כאחד השרים תיפולו, ואז הוא פונה לאלוהים אלוהים. קום האלוהים, שפטה הארץ, כי אתה תנחל. זאת אומרת, מה קורה למשורר? הוא מאבד את האמון במערכת המשפט. וזה זוועה. כשאתה מאבד אמון במערכת המשפט, אתה מאבד אמון בהכל. כי מי יכול להגן עליך? אם אתה נמצא בצרה, הכל נמצא באיזה מצב של מחור כזה. זה שבירת החברה כולה. כשאין מערכת משפט, אין כלום. יש לנו זמן או לפג... יש לנו 20 דקות, מספיק שניים או אחד? שניים, לא נוותר. אז אני חושבת, בגלל שמסמורים מאוד יפים, כפי שאתם בוודאי שמים לב, אז אולי נעבור עכשיו לפי ג' שפה יש לנו ממש תיאור של אירועים היסטוריים. תיאור של אירועים היסטוריים עם פירוט של העמים. יש פה שוב, אנחנו חוזרים שוב על הרצף האלה של מזמורים של עם שנמצא במצוקה, שכבשו אותו, או שעומדים לכבוש אותו, או שעומדים להילחם על אדמתו, ופה בפי ג' ממש שימו לב למסכת העמי, הוא ממש מפרט ומבאר אותם. כלומר, זה ככל הנראה, אולי נסמך על אירועים היסטוריים, אולי רק השתמשו בהם באופן סימבולי, יש ויכוח בפרשנות לגבי המקור של המזמור הזה. את יודעת שזה, נדמה לי שאנחנו מכירים את המזמור הזה מכל מיני טקסים של ימי יום השואה, וכאילו שימים קשים לישראל, נדמה לי שבטקסים רשמיים של יום השואה משמיעים את המזמור הזה של פי גימל. זה מזמור מאוד מאוד שאומרים, אלוהים, אתה לא יכול לשתוק, אתה לא יכול לשתוק. עכשיו אני אומר, 7 באוקטובר, כאילו, היי, אלוהים, אל דומי לך. איזה משפט זה, נכון? אל דומי. אין מצב שאתה תעבור על המציאות האחורה הזאת בדום. בואי נקשיב לו. בואי, מגיע לו, מגיע לפי ג' את המקום שלו. תהילים פרק פי ג' שיר מזמור לאסף. אלוהים, אל דומי לך, אל תחרש ואל תשקוט אל. כי הנה אויביך יהמיון, ומשנאיך נשאו ראש. על עמך יערימו סוד, והתייעצו על צפוניך. אמרו, לכו ונחחידם מגוי, ולא ייזכר שם ישראל עוד. כי נועצו לב יחדיו, עליך ברית יכרותו. אוהלי אדום וישמעאלים, מואב והגרים, גבל ועמון ועמלק, פלשת עם יושבי צור. גם אשור נלווה עמם, היו זרוע לבני לוט סלע. עשה להם כמדיין, כסיסרה חייבין בנחל קישון. נשמדו ואין דור, היו דומן לאדמה. שיתמו נדיבמו כעורב וכזאב, וכזבח וכצלמונה, כל נסיכמו. אשר אמרו, נרשלנו את נאות אלוהים.
אלוהי, שיתם אוך הגלגל כקש לפני רוח. כאש תבער יער, וכלהבה תלהט הרים. כן תרדפם בסעריך, ובסופתך תבהלם. מלא פניהם קלון, ויבקשו שמך, אדוני. יבושו ויבהלו עדי עד, ויחפרו ויובדו. וידעו כי אתה שמך אדוני לבדיך, עליון על כל הארץ. נכון יום השואה כזה? אמרו לכו ונכחידה מגוי, ולא ייזכר שם ישראל או צבאות, בוא נשמיד את ישראל. עכשיו, מתי זה נכתב? איפה, באיזה? מזמור לאסף. אותו אסף. אבל אנחנו יודעים שזה מזמור שנכתב בגלות? כי למשל, לא מוזכר פה בבל, זה ברמה ההיסטורית, זה די עוצר באשור. כל העמים האחרים שנמצאים שם, זה עמים שקדומים לאשור, ומופיעים עוד קודם לכן בתנ״ך. פה זה עוצר באשור. ברמה הזאת זה מאוד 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 מעניין. אין בבל, אין בבל. גם השפה שלו, בבל היא זאת שהגלתה אותו. אני אגיד לך שתי אופציות, בסדר? כאילו, אופציה אחת, שזה באמת שיר קדום, שאסף הוא משורר, אבל כמו משוררים, יודע להשתמש בחומרים מאוד מאוד קדומים. אם אני מקשיב למילים, נכון, יש פה משהו בשפה, היא נשמעת שפה מקראית קדומה מאוד, מן רובד עתיק של השפה. זה נשמע הכי הגיוני. אפשרות אחרת, שאולי קצת פחות, זה שיש פה איזשהו פחד של מישהו שיושב על נהרות בבל, לקלל את האימפריה שבתוכה הוא חי. זאת אומרת, הוא עוצר עד אשור ולא נוגע בבבל, שזה מין פחד פוליטי. אז אני לא יודע מה הפירוש הנכון, אבל את רואה למשל איזה זיכרון מכל האירועים ההיסטוריים של עם ישראל, לאן הוא מגלגל אותנו? הוא מגלגל אותנו לסיפור של גדעון בספר שופטים. עכשיו, זה מוזר, כאילו, היו כל כך הרבה סיפורי מלחמות של ישראל. למה מכל, אני אפתח רגע, תסתכלו על הדבר הזה, זה כמעט באמת משהו אנומלי. שאתם רואים מה הוא, כאילו, אחרי שהוא מתאר את כל הגויים, אז הוא אומר בפסוק יוד, הוא מתפלל לאלוהים, עשה להם כמדיין, כסיסרה, כיבין בנחל קישון, נשמדו באין דור, היו דומן לאדמה, שיתמו נדיבמו כעורה וכזאב וכזבח וכצלמונה. זאת אומרת, יש פה את סיפור דבורה וברק, יש פה את סיפור גדעון, יש פה, נכון? כל הסיפורים שהם תקופת השופטים, שהאויבים מסביב מה אמרו? נרשע לנו את נאות האלוהים. שזה התחלת הסכסוך של ישראל עם השכנים. אני רוצה להגיד על משהו שהוא דרמטי לגבי ספר שופטים, וזה קצת מתכתב עם מזמור פי שמתחיל בבקשה למנהיג. הרי במה מתחיל מזמור פי? רואה ישראל האזינה, נוהג כצאן יוסף, יושב הקרובים הופיע. כלומר, יש איזושהי כמיהה למנהיג, ובימי השופטים לא היה מנהיג. כל פעם עלה שופט, הנהיג, נעלם, עלה שופט. זו תקופה מפוצלת, זו תקופה מפולגת. והתקופה של הקרבות האלה, הקרבות החלקיים של כל שופט ושופט, במידה רבה זה גם מאפיין את התקופה המפוצלת הזו. ויש פה איזושהי כמיהה למשהו אחד, למישהו אחד שיבוא ויאחד ויגן על העם הזה, ולא כל פעם מישהו ככה אחר, בנפרד. את יודעת, אני תמיד חושב על הכמיהה לאיזה מנהיג חזק, זה תמיד תחושת חולשה נורא נורא גדולה. כאילו, כשאתה חזק, אתה לא צריך מנהיג חזק. אבל כשאתה חלש, אז אתה אומר שיבוא מישהו כבר להציל אותי. אני לא יכול. זה ממש חוויה של חולשה מאוד מאוד גדולה. ובאמת, הפרק הזה הוא פרק תלותי מאוד. הוא פרק שאומר, אני אבוד, אז שמישהו יציל אותי כבר. עשה להם כזה, שיבוא איזה שופט גדול, מישהו שיבוא פתע פתאום ויושיע אותי. עכשיו, כמו שאומר המשורר, נכון? משיח לא בא.
משיח גם, כאילו, זה לא קורה, זה לא קורה. אבל בא לי נורא לראות לפחות את הפתיחה של המזמור הבא. לא, בואו, לדעתי נקרא את כולו, כי הוא כל כך יפהפה. כן, ואחרי זה נקרא פעם באמת... אחת, אוקיי. מה? נקרא נקרא. ונתמקד בפתיחה. אז יאללה, אז תקראי. אני? אימאל'ה. כן, את. אימאל'ה, אימאל'ה. לא התכוננתי, טוב, בסדר. למנצח על הגיתית לבני קורח מזמור. רגע, סטופ. עברנו למזמורי קורח. זהו. הסף נגמר פה, ועכשיו קורח. יאללה. קורח הרבה יותר אופטימי, אני עושה לכם אזהרת ספוילר. מה ששמעתם מהסף, קורח יהיה יותר אופטימי. מכפר על החטא ההוא עם משה רבנו. מה ידידות משכנותיך, אדוני צבאות? נחשפה וגם קלטה נפשי לחצרות אדוני, ליבי ושרי ירננו אל אל חי. גם ציפור מצאה בית ודרור. כן לה אשר שתה אפרוחיה, את מזבחותיך, אדוני צבאות, מלכי ואלוהי. אשרי יושבי ביתך, עוד יהללוך, סלע. אשרי אדם עוז לו, אשרי אדם עוז לו, וח מסילות בלבבם. עוברי בעמק הבכה, מעיין ישיתוהו, גם ברכות יעטה מורה. ילכו מחיל אל חיל, יראה אל אלוהים בציון. אדוני אלוהים צבאות, שמעה תפילתי, האזינה אלוהי יעקב, סלע. מגיננו, ראה אלוהים, והבט פני משיחך. כי טוב יום בחצריך מאלף. בחרתי הסתופף בבית אלוהי מדור באוהלי רשע. כי שמש ומגן, אדוני אלוהים, חן וכבוד ייתן אדוני, לא ימנע טוב להולכים בתמים. אדוני צבאות, אשרי אדם, פותח בך. וואו, נכון, וואו. את מקסים. יודעת, זה מזמור עם עוצמה. האמצע שלו, אשרי יושבי ביתך, עוד יעללוך סלע, זה ממש כמו המנון של תפילות היום-יום. כל יום, כל יום, לא רק פעם ביום, אלא פעמיים ביום, אומרים את הפסוק הזה. אשרי יושבי ביתך, עוד יעללוך סלע. זה כאילו סוג של איזה מנטרה, שהמילה אשרי, אשרי אדם עוז לו בך. המזמור הזה הוא מלא אשרי, נכון? אבל אני רוצה רגע ממש ככה לגעת במנגינה של ההתחלה. ומעשה שהיה, כך היה. לפני כמה שנים, זה בערך 7 שנים, כשהיינו בסיבוב הראשון של 929, הייתה לנו תוכנית ברדיו ללירון מרוז ולי, תוכנית שעדיין קיימת ברשת ב' בימי חמישי בערב, שמדברת על הפרקים. והזמנו לשידור את נורית הירש, שהלחינה את המילים האלה, את המילים של פסוק ג', נחשפה וגם קלטה נפשי לחצרות אדוני, ליבי ובשרי ירננו אל אל חי. ואת יודעת מה? בואי קודם נשמע את נור, את, את, מה את דודו פישר שר נורית הירש, ואז אני רוצה להגיד משהו על המנגינה. ננסה. יאללה. דודו, אתה מוכן לתת לנו אותך? יאללה. עצרות השם, ליבי ובשרי ירננו, ירננו אל כל חי. נחשפה וגם קלטה נפשי לחצרות השם, ליבי ובשרי ירננו, ירננו אל כל חי. נחשפה וגם קלטה נפשי לחצרות השם, ליבי ובשרי ירננו, ירננו אל כל חי. נחשפה אני עוצר פה. ליאת רגב, מה יש לך להגיד על המנגינה הזאת? שמח. קודם כל, אני מתה על נורית הירש. גם אני. מקסימה ונהדרת. גם אני. אני חייבת לומר,
ועשתה שמח, שמח, מזמור ואיך שמח. עכשיו, אוקיי. הייתי אומרת, אתה יודע, כמעט יצא לי להגיד מזמור של שמחת תורה, אבל אני לא מסוגלת. וואי, אני לא רוצה לחשוב אפילו מה כן. הולך לשמחת תורה. לא רוצה לחשוב על זה, אבל אני כן רוצה לומר שהיא באמת עשתה משהו שהוא יוצא דופן במובן הזה שהיא לקחה פסוק והפכה אותו לשיר אביב. זאת אומרת, שמחת תורה, אני הייתי מצייר ריקוד באחו, משהו נורא עם איזו שמלה מאובררת שכזאת, נחשפה וגם קלטה, ליבי ובשרי רננו. ואז אני חוזר למזמור שלנו, ואני שואל את אדוני המזמור, מה אתה מרגיש? מה ידידות משכנותיך, אדוני צבאות? הוא אומר. כלומר, יש פה קודם כל מה ידידות, שזה ממש שיר געגוע לדבר הזה, שהוא רוצה להיפגש. ואז הוא אומר, נחשפה, וגם קלטה נפשי. אני יוצא רגע במילים האלה. נחשפה וגם קלטה נפשי לחצרות אדוני, ליבי ובשרי ירננו אל אל חי. איפה הוא נמצא? הוא אומר, נחשפה וגם קלטה נפשי, הוא נמצא בכלל לא באזור. כלומר, יש שם, שם נמצא משהו שאני כוסף אליו. איזה מילה זאת, כיסופים. נחשפה וגם קלטה נפשי. את יודעת, אני מנסה לחשוב, מה הדימוי הנכון? אם יש מישהו שאת מאוד מאוד אוהבת, ואת לא פוגשת יום ויומיים ושבוע ושבועיים, נפשי יצאה בדברו. זה שיר השירים. אני מלא געגועים, אני מלא השתוקקות, ואני אומר, איפה אתה? איפה את? נחשפה וגם קלטה נפשי לחצרות השם, ליבי ובשרי רננו אל אל חי. זה לא ריקוד אביבי בכלל, זה משהו שכולו, איזה נפש זועקת לזיכרון מלא געגוע, זה שיר געגוע, זה שיר מאוד מאוד מגעגע. אז אני רוצה ברשותך להשמיע ילד חסידי. אני יודע, חלק מהמשתתפי השיעור, זה כאילו נשמע לכם שהוא מדבר בשפה אשכנזית כזאת, שהוא מעוות את העברית, לעברית אשכנזית. אבל תמחלו לילד הזה, תהיו רכים אליו, רק תקשיבו למנגינה של נחשפה וגם קלטה נפשי. בסדר? יאללה, בואו ננסה. אני הולך אל ילד פלא, ככה קראו לו, אני לא יודע בן כמה הוא היום, אתם רואים את הילד הזה? קוראים לו ארי רייך. אנחנו לא נעשה את הכל, רק את ההתחלה. Ooh, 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 oo
מה את אומרת? קודם כל אני אומרת שזה ממש מקסים. זה מאוד מאוד מקסים. יש משהו נוגע בלב, נוגע ללב בלחנים האלה, גם אם יש קושי למי שלא רגיל להגה אשכנזית, והוא ילד מהמם, הוא שר מאוד מאוד יפה, ויש באמת תחושה שזה יושב יותר נכון על על אווירת המזמור כולו. כן. כן, אני גם נורא מתרגש כשאני חושב על המילים האלה נחשפה וגם קלטה נפשי. ואני אומר, געגוע זה כוח בעולם. ואני רק יכול לאחל לנו, עם כל הגעגועים, באמת, אני אומר, מתי יבוא ויראה פני אלוהים? זה, אנחנו רוצים להגיע לאיזשהו רווח בנפש. אנחנו נמצאים, אנחנו מקליטים מראש, אבל אנחנו כבר עמוק עמוק בתוך ימי בין המצרים. ואנחנו רוצים לצאת למרחב, ממש ממש לצאת למרחב. ממש. אז יש טוב, לנו זמן מאוד זהו, שסיימנו. סיימנו, סיימנו. טוב, הרב בני, תודה רבה לך על השיעור תודה הבאמת לך, נהדר ליאת. הזה, תודה רבה לך. התחלנו בקושי גדול, במצוקה גדולה, והנה אתם רואים שבכל זאת הצלחנו ככה להתרומם. וכמו שאמרתי, כמו שאמרנו, בשבוע שעבר, אני השנה בוחרת לקחת את ימי בין המצרים ובכוח לנסות להסתכל עליהם באופן אחר, בכוח לזכור תמיד שנעמי שמר נולדה בי"ז בתמוז, וגם הרבנית ימימה, וקרו גם דברים טובים בי"ז בתמוז, ושי עגנון אומר שהוא נולד בתשעה באב, אז בכלל, בכלל זה משהו. הרב בני לאו, תודה רבה תודה לך. רבה ליה, תודה תודה. רבה לאנשים הנהדרים של 929, לעמותת הגמלאים של הסתדרות המורים, בסימה בן כנען, לעירית, ובעיקר לכם קהל נהדר ונפלא ונאמן. אתם מוזמנים לשתף את השיעור הזה כדי שעוד אנשים באמת ליבה מתרומם. ואנחנו נתראה בשבוע הבא, ביום רביעי ב-11 תודה להתראות. רבה, תודה רבה. להתראות.